ממולא. הענף הזה ממולא. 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 מגילת אסתר היא אחד מחמישה המגילות הכלולות ב-24 ספרי התנ"ך. מגילת אסתר היא אחת מחמש המגילות הכלולות ב-24 ספרי התנ"ך. לא נכון. 24 ספרי התנ"ך. אחשוורוש מלך על 127 מדינות. 127 מדינות. זה מה שאמרתי. מה, אתה סתם כאילו? 127 מדינות. 127 מדינות. 10 בני אמן נתלו על העץ. הסרט. למה זה? 10 זה בנים. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה ומדינה. ובכל. ובכל מדינה ומדינה ובכל. מה, למה? ומדינה. מקום אשר דבר המלך. מקום וזה מקום. מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים. מגיע. דבר המלך ודתו מגיע, ודתו מגיע, מגיע, מגיע. שמחה וששון, וששון. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה... ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים. יש כאילו טעות שומחת? צום תענית. שלהי סוף. אני חושבת שצום תענית זאת או... אני עדיין עם שלהי סוף. שכיח נדיר נראה לי. שכיח ונדיר. סליחה, נכון, סליחה, שכיח זה משהו שקורה כל הזמן, עשיתי סטטיסטיקה. בטח שעשי, טוב, מאוד בטח תעשי. זהו, זה מי אתה יודע, זה מזמן לזמן, זה ממש. להקיף. זהו, כתר זה הגול, גם כתר הוא בעצם הקיף את האויב, וכותרת זה... בדיוק. בעצם כאילו את הנושא. מקיפה את כל הנושא שהיה. נראה לי לשון העברית החדשה. לשון חכמים. לשון העברית החדשה? בתקופת ימי הביניים. אולי לשון המקרא. לשון העברית החדשה. העברית החדשה, אני גם. ניחוח. הרומא זה ניחוח, כן. חינוך פסיכומטרי. ניחוח. מה, זה לא ניחוח? זה ריחן. ריחן? ריחן, לא. בוסמת. פסומת. מה? אני אומרת שזה גרר. מעל בית? דלת זה לא. דלת זה לא. אני חושב שזה א' או ב'. 50-50, אין לי מושג. זה א'. א'. רעשן. מגילה. יין. לא, יין. יין, לא, לא, אני מסכים עם עצמי, יין. פו. איזה היה על עצמי ואומר רעש. פו. גם סטנדאפיסט זה לא. אוקיי, נכון. מוקיין זה ליצן. מה השורש של זה? מוק? מוקיק. מוקיק. מצחק, נראה לי. אני לא מוצאת. הכיבוד היה בנדיבות. ברוחב, בשפע. לא כי הוא אהב אותו, כי הוא בעצם לא אהב את השני, אז הוא עזר לו. כאילו הוא היה מאוד מאוד בטוח בעצמו. בן אדם היה תחון, היה הרבה כסף, הוא היה שמח, כי אין מה לעשות, כסף מביא אושר. אבל בריאות זה דבר ראשון, בריאות זה אהבה. הכוונה שזה בדיוק ההפך. שזה לא אמיתי? כן. מזויף זה... לא באמת. סוד. אם שותים, אז שותים עד הסוף. שכשאתה שותה יין, אז כל השדות שלך יוצאים, אתה לא שולט בזה. שצוחק אחרון. שצוחק אחרון. מי שצוחק אחרון, זה היה צחוק שתופס. לא. הוא בא ואומר שאתם צחקתם עליי, אבל אני בסוף מזה שידיע לעליונה. עכשיו תשאל אותי, מה זה ידיע לעליונה? אין הדבר העומד בפני הרצון. נו, רם, חצי המלכות ואני אתן לך. את חצי המלכות? את חצי המלכות. מה זה בנות? ונהפוך, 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 ונהפוך. ונהפוך הוא.